שלום חברים, ישר מחוות הסוסים. אני נמצא כאן באיזה השקה של רכב חשמלי חדש. חברת פולאריס, משיקה כמה דגמים שם אדומים, אתם רואים, אנחנו תכף ניגע, אבל נראה גם רכבים אחרים, זה הרכבים הפשוטים שיש. פולאריס הם מטעם לובינסקי, אז יש לנו את הקולנועיות האלו, שטח, ויש לנו את הרכבים החדשים האלו. אתם רואים שזה לפינוי זבל, מדובר על רכבים חשמליים כמובן. נראה לכם קצת את הנתונים, רכב הובלה כזה אדום, צבע יפה, טווחים של 120, אני רואה 200 קילומטר, ויש לנו רכב מקרר כזה, כמובן זה לעיר, זה מצוין בהובלות קטנות, רכבים דומים. יש לנו גם את הרכבים כאלה שטח, גם רואים שזה מקרר, בכיסאות גלגלים יש פה אופציה, 4 מושבים ורכבים 8 מושבים. ורכב כזה גם. רכבי שטח. לא, אנחנו נעדכן דברים בהמשך. יש פה כלב חמוד שמאוד אהבתי. ג'ק ראסל. איך אפשר בלי אוכל? אבל מה שאני רוצה לציין, שמה שחשוב, אתם רואים את הצלחות האלה מבמבו, גם מזלגות, חשוב מאוד, לאיכות הסביבה.